תצליח יותר כלכלית, נכון? אבל אני שואל אותך, אם עכשיו ניתן לך, מה זה נגיד להצליח כלכלית? כמה כסף אתה רוצה להגיד? אתה יודע למה אתה לא מצליח מספיק כלכלית? כי עוד לא חשבת כמה כסף אתה רוצה. אתה תרשום על זה בבקשה, רשום? אם לא רשום, הוא ירשום לך. תקשיב טוב טוב. אז אחת הסיבות שאתה לא מצליח מספיק כלכלית, זה כי לא ברור לך כמה כסף אתה רוצה שיהיה לך. אתה פועל בצורה לא מוגדרת. למשל, למה הדבר דומה? לאדם שחייב לך כסף, והוא לא זוכר כמה הוא צריך לשלם. אז מגיע היום זה, הוא אומר, רגע, אין לי את הכסף. אתה אומר לו, בכלל זכרת שאתה צריך לשלם? הוא אומר, זכרתי שאני צריך, לא זכרתי כמה. הוא אומר, זה לא זכרת כמה. כמה אתה צריך חייב לי? 1,000? אתה תקום בבוקר ותרשום, אני חייב 2,000. אם אתה חייב 1,000 ותרשום 2,000, אולי תגיע ל-1,000. אבל אם תגיד, אני זוכר שאני חייב ומורפל, איך תגיע? מה אני מנסה להעביר לך מסר? מסר ראשון. צריך להעביר את המטרות? מסר ראשון, כן. אם אתה רוצה להגיע לחיפה, אתה צריך להגיד לבד אתה רוצה להגיע. היה בן אדם, רצה לצאת לנופש בצפון. אבל לא החליט לב. התחיל לנסוע, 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 לנסוע. והוא נוסע. אחרי כמה שעות מתקשרים אליו, אחרי כמה שעות מתקשרים אליו, תגיד איפה אתה? אומר, אני עדיין בדרך. אמרו לו, מה, לא מצאת? למה? למה? כל כך הרבה זמן. אבל אתה אומר, תראו, אני עדיין מחפש. איפה אני יכול לנפוש? אמרו לו, לאיפה אתה רוצה לנפוש? אמר, לא, עוד לא החלטתי. אמרו לו, ברור למה אתה לא יכול לנפוש, כי אתה עוד לא החלטת איפה, לכן אתה ברונדל עם עצמך. אתה לא נותן מעצמך את התפוקה המלאה, בגלל שלא ברור לך מה אתה רוצה להשיג. עכשיו, זה לא חייב להיות אבסולוטי, אני מדבר איתך פרקטי. אתה צריך לדוגמה להגיד, אני רוצה, מאוד פרקטי, אני דוגמה מרוויח היום X, אני רוצה להרוויח עד סוף שנה X2. דוגמה, כפול. כן. עכשיו, אבל להגדיר את זה במספרים, לא ב... אתה יודע. כן. להגדיר, אני רוצה מרוויח 1,000, רוצה מרוויח 2,000, ואז לעשות תוכנית עבודה מסודרת, איך אתה מגיע לזה. ואז או שתגלה שאתה לא יכול, ואז תפסיק לרצות את זה, או שתגלה שאתה יכול, או שתגלה שאתה יכול יותר אפילו. אבל אם אתה פועל במורפל, אני רוצה להצליח יותר כלכלית, זה כמו אני רוצה את מושר. מה זה אומר? תודה. דוגמה, נגיד שאתה נכנס לגוף תאילנדי, נגיד, יש לך הגדרה, אומרים לך, אתה רואה אותו? אתה צריך לנצח אותו, דוגמה. יש לך הגדרה, חגורה כזאת, יש גם חגורות. יש דרגות, יש מדדים בגוף התאילנדי, אבל יש איזה מדד שמודדים אותך. תן דוגמה. רגע, רגע, אין שום מדד? אין שום דרך לדעת אם התקדמת או אתה בא ומתחילים? כנס לסירה. מה הדרך? רגע, מה הדרך? יש חורה, יש לך סמל אדום. מה הדרך? מה הדרך? איך מודדים? איך מודדים? אני יכול בבקשה להמשיך? איך באגרוף התאילנדי מודדים כמה התקדמת? איך אתה יודע? אולי עובדים עליך. נגיד שאתה בא לעזר לך, התקדמת, התקדמת. איך אתה יודע שהתקדמת? לפי מה? לפי מה אתה מרגיש את זה? לפי מה שאמרו לך? בפסטי, מה זה תן דוגמה? עכשיו אני עובר איתך, אמרי גופתה אתה עוד סופג אותה, אם אני נותן לך בעיטה עוד חודשיים, ואתה לא סופג אותה, אתה אומר לי מספיק כואב, סימן שהתקדמתי. נתתי לך בעיטה מספיק חזקה. או שאני נהייתי יותר חזק ממקודם. נהיית יותר חלש. יותר חלש, אבל זה לא שאתה התקדמת, זה פשוט אני נהייתי זקן. גם יכול להיות, אבל גם יכול להיות ש... לא, זה היה דרך שלך למדוד, אתה מודד אם התקדמת או לא לפי כמה כואב בשכן שלך. מה אני חגרות האלה? לא, אני לא מסכים איתך. למה? כי גם בגרוף תלנדי יש דרך למדוד, אין דבר כזה. אתה רוצה לחשוב שאתה אלוף העולם בגרוף תלנדי, תפוס מישהו חלש, תן לו מכות, הוא טיקטק אומר לך אני נכנע, ואז אתה אומר, אני אלוף העולם. זה לא עובד ככה, יש דרך אחרת. יש לך מדדים, לדוגמה, לפי כושר, סיבולת, לפי רמות דרגות, לפי תחרויות, יש לך מדדים, זה לא טוב, תוך כמה זמן נגיד כואב לי. כאילו מה, זה לא עובד ככה. וגם. מה אתה עושה בערך, אתה לומד איגרוף? זה גם חלק לבדוק. אני לא מסכים איתך, אבל הפרמטר צריך, תראה, אני אסביר לך למה לא, אני אסביר לך למה לא. אם אתה נגיד לוקח קיר, ואתה אומר, אני עכשיו נותן איגרוף לקיר. לי כואב, לקיר לא כואב. אבל אם עוד חודשיים אני אתן לגרוף לקיר והקיר יישבר ולי לא כואב, סימן שהתקדמתי, אוקיי? כי הקיר הוא אותו קיר. אבל אם אתה נלחם מול בן אדם, לך תדע, אולי... הוא לא אותו קיר, אולי הנזירה מלמעלה והקיר לא אותו קיר. הבנת למה התקדמתי, נכון? רגע, רגע, לא הבנת למה התקדמתי. לא, בסדר, נדעתי מראש, נו, מה? אולי הקיר לא אותו קיר, אולי יש נזירה מלמעלה. אתה מראה לנו ששמעת המון הרצאות, אוקיי? בסדר.
אבל בוא נדבר, אתה מבין למה אני מתכוון, יש מבחנים, מדדים, מדד הוא לפי דבר קבוע. אתה צריך להיות מסוגל להרים X משקל, אתה צריך להיות מסוגל לשבור בבלוק, אתה צריך להיות מסוגל משהו. יש מדד. זה לא לפי משהו שמשתנה, כי לך תדע, אולי הוא לא יכול לארוחת בוקר. אולי אתמול הוא רב עם מישהו אחר בכלל, אולי הוא נפל וכאב לו הרגל לא בגללך. מה אתה יודע? בוא נגיד עכשיו, אני בועל. אתה עכשיו נגיד פצוע. בוא נגיד עכשיו. אתה עכשיו פצוע, נכון? איפה אתה פצוע? ברגל. יפה, אם עכשיו מישהו נראה לך בעיטה, שהתחיל אתמול את הקורס, כואב לך מיד, נכון? אז מה זה אומר שהוא התקדם? לא, זאת אומרת שאתה כרגע פצוע. יפה. תאמין? מה אני מנסה לומר? יש מדדים. יפה. מה המדדים, דוגמה? סתם בועטים בשק, עכשיו אתה בועט בשק. בוא נראה כמה רחוק הוא עף. 10 בעיטות ו-10 שניות? סתם. נכון. בוא נראה כמה רחוק הוא עף. נכון, דוגמה. אני אומר, בסדר. יפה, מה אני אבל בא לומר? שאם אתה רוצה להתקדם, מגדירים לך מטרה, אומרים לך, אתה רואה את ההוא שם? כן. 10 פעמים 10 שניות, עף למרחק שניות. אתה אומר, בקטע של הכלכלי, אני מגיע לעצמי מטרות. אבל תתרכז טוב טוב. לא רק להגדיר מטרות, כי יש לך מטרות. להגדיר מטרות מוגדרות ומדידות. מה זאת אומרת, אתה צריך להגדיר מטרות מוגדרות, שאפשר להגדיר אותן, שאפשר לנסח בדיוק מה המטרה, אבל שהמטרה היא מטרה מדידה, שאפשר למדוד, האם השגתי את המטרה או לא השגתי את המטרה. כי אם אתה אומר, אני רוצה להצליח יותר כלכלית, אתה יכול להגיד, הפכתי עוד שקל, הנה הצלחתי. נכון, נכון, זה לא... נכון. יפה. אז אחד לקחנו. סתם, אני אגיד, אני רוצה... X כסף. כן, אבל לא, אבל יש, אבל שגם יש דרך לבדוק אם עמדת ביעדים או לא עמדת ביעדים. רוצה X כסף בסוף השנה, עכשיו פסח הבא אני רוצה X כסף. נכון. לא הגעתי, נכון, יפה. עכשיו, אוקיי. עכשיו בקטע של הבריאות מה עושים? רגע, חכה, אנחנו עוד על הכסף. מה, כן? כן. אתה מהר, אנחנו רוצים שתרוויח עוד כסף. אני הולך גם את השלום מרימה. אתה רוצה כסף? אז תתרכז, אני מסביר לך. שלב ראשון תגדיר. אוקיי? לא יודע מי ירשום את זה. הנה, התקדם, התפתח. תביא לו בבקשה. פעם באו יקנה את, ואז הוא גם יוכל לרשום. כך. תביא לו. את, אתה צריך להשיג ממישהו. יש לו במגירה. יש לך איפה שלא משנה שיש. כך. השאלה היא לך זה משנה. איזה משנה שיש. רציפה? אוקיי, הלאה. אז דבר ראשון, מה בשנה אתה רושם? להגדיר מטרות. שאפשר להגדיר אותן. שאפשר להגדיר ולמדוד אותן. ולמדוד. בדיוק, שאפשר להגדיר ברמה מדידה, שאפשר למדוד. יש או אין? להגדיר מטרות שאפשר, אוקיי. שאפשר למדוד. עכשיו בוא נתקדם לשלב הבא. המטרה זה להרוויח כסף, נכון? כמה שיותר, יותר טוב, אבל צריך להגדיר. עכשיו תסתכל. בוא תחשוב עכשיו, תגדיר לך מטרה, עכשיו בראש. תגדיר אותה, תרשום לך אותה מול העיניים. תגדיר מטרה? כן, אתה לא חייב, אחר כך, כאילו אחר כך שב עם עצמך, תגדיר מטרה יותר מדויקת, בסדר? אבל בוא תגדיר עכשיו מטרה שאתה רוצה אותה. כאילו בוא נהיה תכלס, בוא נתקדם קדימה. אוקיי, תגדיר מספר. אוקיי, יש לך מספר? תגדיר מספר? אוקיי, כן. כפול, נגיד כפול. לא יודע כפול, תגדיר משהו. אתה אומר למה כפול? אם להגדיר, בוא נגדיר פי 10. נכון. תגיד פי 10 מה אני. תגיד פי 10 מה אני. למה פי 10 מה אני? קמצן? פי מיליון. למה פי מיליון? מה אני קמצן? יש גם יכולת שאתה מקובל בה. אנחנו נבדוק לו האם ההגדרה שלו תואמת המציאות או שהוא בפנטזיה. אוקיי. זה שלב ראשון. שלב ראשון להגדיר מטרה מדידה. שאפשר למדוד אותה. עכשיו שלב שני. בוא נבדוק בדיקת התחנות של המטרה. איך נבדוק? בודקים. מה אתה עושה איתך? רגע, חכה, סבלנות. תמתין. תראה, אתה הגדרת, נגיד, אתה רוצה, תן לי משהו, תן דוגמה. מה אני אגיד לך עכשיו? תן, אני רוצה כפול, אני רוצה לתשואה 20% יותר, לא משנה, 20% יותר. מה אני רואה לך? לא המספר, אתה רוצה 20% יותר, 10% יותר, כמה אתה רוצה באחוזים? ביחס להיום, אמרת מספר. שאלה אם הוא יודע מה יש היום. לא משנה. לא משנה, ביחס למה שהוא רוצה, באופן יחסי, כמה אתה חושב שזה יותר? 10%, 20%, 30%, 800% יותר? 100% יותר. בוא נגיד 500% יותר. אוקיי, 500% יותר. עכשיו, השאלה של, עכשיו תראה, עכשיו תסתכל טוב טוב. אם אתה אומר, אני רוצה 500% יותר ממה שיש לי כיום, זה אומר בעצם שבחוויה שלך,
אתה כאילו יוצר חיסרון של 500% יותר. אתה כאילו עכשיו, אם קודם היה לך 100%, עכשיו אתה אומר, אני רוצה 500% יותר. זאת אומרת, שאתה חושב שחסר לך את ה-500% שאתה רוצה ואין לך. עד כאן זה הגיוני, נכון? לא, אבל לא חסר לי, נראה, זה מה שאני רוצה. רוצה, זה נקרא חסר לי. רוצה לנקרא חסר? כן. אם זה לא חסר לך, אתה לא תקום בבוקר לעבוד. אז לא אומר את המוח. אם לא חסר. לא, רוצה. עזוב, אתה צודק, רוצה. לא יודע איך רוצה, לא חסר, רוצה. אוקיי? אתה לא, אל תיקח את זה בקטע אישי. רגע, בוא נתקדם. אתה יודע מה הדבר השני שאתה צריך לדעת? לא רק להגדיר מטרה מדידה, גם להגיד זה חסר לי. אתה יודע למה אנשים לא מזהים? כלומר, זה לא חסר לי. אומר, יש לי. אני רוצה את זה בשביל הכיף. לא, בשביל הכיף הזו, בשביל הכיף אתה תמשיך להסתלבט בבוקר. אתה רוצה את זה בממשי או שאתה רוצה את זה בדיבורים? רוצה את זה. בממשי? בממשי. אתה רוצה להחזיק את זה ביד? רוצה עוד 500%. יפה. רוצה. יפה, אז אתה צריך להגיד זה חסר לי, זה חסר לי. חסר לי, אני רוצה את זה. יפה, הנה התקדמנו. תרשום לך בבקשה, להגיד חסר לי, לא לעשות דאווין שלי יש לי, להגיד דאווין של אין לי. אתה בבוקר קם, אומר, כמה רע לי בחיים שאין לי 500% יותר. אני מדבר לך ברצינות. אתה קם בבוקר ואתה לא אומר, וואלה, איזה טוב לי. כמה אני רוצה? יאללה עוד 500%. לא, ככה אתה בככה, אתה רוצה לכבוש את המלחמה. אתה צריך להגיד, כמה רע לי, איזה חיים קשים, חיים אכזרים, אני צריך 500% יותר, אני כבר בפיגור של שנה אחורה. ככה יוצרים דרייל, כמו בקרב. אם אתה תגיד, אם אתה תבוא לקרב בטוח, אתה טיק טק, אתה אומר, כואב לי. תבין? אפשר שתי משאלות אחרות? אחרות? למה אחרות? לא, עד שמגיעים לך משהו... לא, אני איתם עכשיו עם זה יותר. אבל אם אנחנו חושבים ש... אתה יודע איפה... כן, רגע, איפה אני חותר? לאיפה אני חותר? עכשיו אני מבסוט במה שיש לי. כי אתה אומר, אני מבסוט. אני לא קם בבוקר ואומר, אני חסר לי, ואני זה, ומה עשה לי? אני לא מבין מה שיש לי. אין לי בעיה, אין לי בעיה. לא מבין מה שיש לי, אתה מבין? אין לי בעיה, אני לא מבין. ברור קשה. אני לא נגד לסבול. מה רע בלסבול? בזכות זה שהוא יסבול, בסוף השנה יהיה לו 500% יותר. אתה מוכן לסבול שנה בסוף השנה 500% יותר? אז מה אכפת לך לסבול? תסבול שנה, מה קרה? לסבול. יפה, תסבול. אני אבל מנסה להעביר לך מסר. בסדר גמור, תהיה לך תהיה תשובה. תזרום, תזרום. תפסיק להיות, תזרום. תקשיב, אני מנסה להעביר לך עוד מסר. אחת מהסיבות. למה חזר בו? כי הוא חשב שאני הולך להוביל אותו לאיזה מקום, להגיד לו אתה לא צריך לרצות, או לעשות לו רע, או משהו כזה, נכון? תגיד לכם, אתה רואה שרע לך? אל תרצה, מה אתה צריך? בסדר, אני לא הולך לשם. זה לאלה שאומרים שרע להם, הנקניקים שאומרים רע להם, אני אומר, תגיד, אתה בטוח שאתה צריך? לא, אתה לא צריך. אצלך אני אומר, יש הבדל בין יש להם, יש הבדל בין יש לי 100, יש לי 500, יש מאוד הבדל מאוד גדול. עכשיו, ההבדל כל כך גדול, שאנחנו עכשיו יוצרים הבדל בין יש להם, ואני רוצה שאתה ממש תרגיש את ההבדל, יש ואין. ממש אתה תרגיש את היש ואין. אוקיי, אוקיי. אתה רוצה את הכסף? אני מסביר לך מה צריך לעשות, שהם ילכו לבקש את הנדבות ממך בסוף השנה, בסדר? הם יגידו אין הבדל, נבואו לבקש נדבה. אני, אתה תגיד יש הבדל, בסוף השנה אתה תגיד להם אין נדבה, לכו תבואו, תעבדו. אני הולך איתך לכיוון ההפוך מה שאתה חושב. אוקיי, יפה. דבר ראשון, רשמת להגדיר מטרה מדידה. רגע, אחד להגדיר מטרה מדידה. להגדיר מטרות שאפשר להגדיר ולגדור אותן. יפה. ושתיים, ליצור... להגיד שחסר לי. כן, אבל בוא נדבר על זה יותר. בוא נפתח מה זה אומר. זה נקרא ליצור נפרדות. אתה צריך, ככל שיהיה לך יותר מוטיבציה, זה מגדיל את הסיכוי שתשיג את זה. נכון? ומה יוצר מוטיבציה? הרצון שלי. תחושה. נכון. ומה, מי מחליט כמה תרצה? כמה? לא חוסר שלי. כמה שתחשוב שזה חסר. נכון. זאת אומרת, אם אתה תקום בבוקר ותגיד, וואלה, איזה חיים טובים, מה אני מוטרד, יש לי הכל. רוב הסיכויים שאתה לא תשיג את ה-500. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, תתרכז טוב טוב. אם אתה תקום בשנתי בנתי, ואתה תשיג 500 בסוף שנה, עם השנתי, אתה יודע מה זה אומר? שאם היית בלי שנתי, יכול להיות שאתה מרוויח 1,000% יותר. תבין את היגל? כן. תסביר את זה. עכשיו, אתה יכול להגיע, עכשיו רגע, אתה... תסביר את זה. תסביר, מה הבנת? מה שאמרת, הבנתי. אז תחזור, אתה מתקמצן? תחזור. תראה, אני רוצה הפסקה למשום עדים, אז אני אומר, תחזור, שאין לי הפסק. אני ב-10 בבוקר, הולך למשרד, לא בא לי, כן בא לי, נח, זה פה שם, חפף את העניינים.
והגעתי ל-500%, אם לא, אם הייתי יותר חץ בעבודה, לא יותר, הרבה יותר, לא יותר חץ, הרבה מאוד יותר. לא יותר חץ, אני קם בשמונה, בוקר, תעשי, תו. מתקתק העניינים. מתקתק העניינים. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, ואתה... אני חושב שכבר לעשות כסף. מה? ליצור נפרדות, למה לא? מה קרה? יאללה, בואו, עשה לי כסף. ריכוז, ריכוז. עכשיו אני אשאל שאלה. אני שואל לך שאלה, אתה אין תשובה. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לעשות 500% בשנתי, או לעשות 1000%? כאילו, כשאמרת 500%, אתה התכוונת לומר, בתוך שנתי 500%, או בתוך מאמץ 500%? מה התכוונת? עכשיו, אתה יכול להגיד, אני רוצה 500 בשנתי, ואתה יכול להגיד, אני רוצה 1000 בלי שנתי. אני רוצה 1000 בלי שנתי. עכשיו אני שואל ברצינות. כשאתה אמרת 500, אתה התכוונת לשנתי, או התכוונת למאמץ? עכשיו תחשוב על זה. בוא נחשוב על זה. תראה, אני עושה לך תוכנית עבודה מסודרת, שזה לא... אמרתי, טוב, יאללה, בסדר. בוא נראה, תכלס, לבצע, לא לדבר. אוקיי? עכשיו אני שואל אותך, מבחינתך שאתה רשמת 500 בנייר, אמרת, אני רוצה כפול 5. הכפול 5 הזה, זה אומר כפול 5 באותו צורת עבודה קיימת, או כפול 5 בצורת עבודה אינטנסיבית. כאילו, אתה מבין שאתה הולך לוותר על משהו? אם יש לי משאלה, אז לעבוד פחות קשה ולהרוויח יותר. ברור, מה זה? אתה הבנת, אתה רוצה... אם יש לי כבר את המשאלה, שאתה גזר בעל, כאילו... לא, אבל בסדר, בסדר. אתה צריך לעבוד קשה? לא, אנחנו עושים פירור. אני רוצה לעבוד יותר קל ושיהיה יותר כסף. תראה, אנחנו עושים בסדר. תראה, אדם גזר אמר לך, לך תמלא לוטו. קח את כל הכסף, שים על הלוטו, זכית, זכית, לא זכית, מתברר שאדם גזר עבד עליך. תגיד לי, אתה בא מתחום שאם אתה עובד יש, אם אתה לא עובד אין, זה לא אין הבדל בין יש לאין, זה לא נחמל לא טוב ואולי לא ימשלח לי מהשמיים, אין לא ימשלח את המיתוסים, אין דג זהב. הדג הזהב, הדג הזהב זה השכל שלך, אם תבין איך אתה מרוויח את הכסף, זה הדג זהב. אם לא תבין את זה, אז אתה תתקע בדגים, לך תדוג דגים. אני מבחינתי שכח את הדג זהב, הדג זהב, לא התכוונתי לתת לך את זה מתנה. תרכז טוב טוב. אם הייתי רוצה לתת לך מתנה את ה-500, הייתי צריך למשוך אותך שאין הבדל אם יש או אין. בסדר? אבל אני לא נותן לך במתנה, אני כאילו הולך איתך בקטע של יש הבדל, בוא נשיג את זה באמת. תבין את הכוונה? כן. עכשיו, למה אמרתי לך אם היית פוגש דג זהב? כי אם אתה פוגש דג זהב, זה כאילו כדי להוציא ממך מה אתה רוצה. אבל זה לא שאני הולך לתת לך את זה כמו דג זהב. כי כמו דג זהב, נכון שאין הבדל? אה, יש לך. עשית לי אהרונטה בהתחלה. נכון, רציתי להגיד לך מה אתה רוצה, אמרתי, אתה תגיד הכל טוב. אז אמרתי, יש לך דג זהב, מה אתה רוצה? אה, פתאום מצאת מה אתה רוצה, נכון? עכשיו בוא נראה אם אתה מוכן להתאמץ. הבנתי. יפה. אם הוא היה אומר, אני רוצה, תביא לי את זה כמו דג זהב, הייתי אומר, אין הבדל. הוא אומר, לא, אני רוצה את זה ביד. יש שם לי הבדל. אוקיי, אז בוא נעשה הבדל עד הסוף, בוא נהיה תכלס. אוקיי. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו. אז אני שואל אותך שאלה, 500% האלה, האם אתה התכוונת 500% עם מאמץ או בלי מאמץ? כאילו, מה, בוא תחשוב על זה עכשיו, תחשוב על זה. בשביל לעשות עוד 500% אני צריך לבד יותר מאמץ.